שלום, שמי דוקטור מיכאל אבא. אני רוצה להציג בפניכם היום את המערכת החדשה ללקיחת מידות דיגיטליות. בשיטה הרגילה אנחנו משתמשים בחומרים פלסטיים, שכמו שאתם רואים, שיטה מלכלכת, גם את המרפאה וגם את המטופל. היום יש לנו טכנולוגיות חדשות. הטכנולוגיות האלו מאפשרות לנו לקחת מידות לכתרים ולשחזורים נוספים שאנחנו עושים בחלל הפה על ידי מידות דיגיטליות. והתוצאה הסופית היא תוצאה יותר מדויקת, יותר מהירה ויותר נוחה למטופל. הסריקה הראשונה היא הסריקה החשובה ביותר. אנחנו רואים שהמערכת מנחה אותנו ברגע שאני מרוצה. אני לוחץ, מתבצעת הסריקה. המכשיר, כפי שאתם רואים, מנחה אותי לאורך כל תהליך הסריקה ואומר לי איזה שן אני צריך לסרוק עכשיו. וסיימנו למעשה עם הסריקה. בשלב הזה אני רוצה לצפות בתוצאה. אני לוחץ על View Case. אנחנו רואים בשלב הזה כבר את ההדמיה התלת-ממדית של הסריקה, של אזור ההשחזה. המערכת עצמה מחוברת באופן אלחוטי לרשת האינטרנט, ובלחיצת כפתור אני כרגע שולח את המקרה לעיבוד. הטכנאי קודם כל יעבור על הסריקה, יראה אם חסרים נתונים, ומתחיל הייצור של המודל התלת-ממדי. זהו המודל אחרי הכרסום, זהו הכתר, כתר הזרקוניה. ולאחר ייצור המודל התלת-ממדי אנחנו כבר ממשיכים בייצור הרגיל של הכתר כפי שאנחנו מכירים.